מאמר הלכה למשמעת הרב חיים קניבסקי, חכם שלום הכהן מתופח מלכה והרב אורי זוהר, לרב שמעון בן חביב, הזכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם מגן עלינו ועל כל ישראל, להבדיל לרפואת דוד בן רבקה, משה בן אלינה, קדוש ברוך הוא. עמיקם בן שושנה, בדריה בת נג'יה, קדוש ברוך הוא יתמלא רחמים להם, לרפותם וחזקם, אין לרפן להם, אין לרפן להם, אין לרפן להם, זכות התורה תעמוד להם ותגן באדם, ויזכו לבריאות הגוף והנפש, אריכות ימים ושנים בטוב ובנעימים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. הלכה בהלכות הבדלה. מי ששכח לעשות הבדלה במוצאי שבת, לא משנה אם הוא שכח בשוגג או אפילו במזיד, במכוון לא עשה הבדלה במוצאי שבת. הדין הוא שיש לו אפשרות לעשות הבדלה במהלך כל יום ראשון. השולחן ערוך כותב, השולחן ערוך מביא שתי דעות. השולחן ערוך אומר שמי שלא עשה הבדלה במוצאי שבת יכול לעשות הבדלה עד סוף יום שלישי. כי שלושה ימים ראשונים עדיין שייכים לשבת הקודמת. ככה אומר השולחן ערוך, אחר כך מביא השולחן ערוך, יש שומרים שאינו מבדיל, אלא כל יום ראשון ולא יותר. שתי דעות. להלכה ככה אנחנו פוסקים, כפי הדעה השנייה הזו, שאי אפשר לעשות הבדלה לאחר יום ראשון. מי שרוצה לעשות הבדלה, שהוא לא עשה במוצאי שבת, הוא עושה הבדלה ביום ראשון, יכול בתנאי שהוא לא טעם כלום. לא טעם כלום, מי מוצא שבת, הלך לישון, הלך לישון פעל ערבית, חזר הביתה, הלך לישון, למחרת בבוקר קם, שכח שהוא שכח לעשות הבדלה, ובבוקר הוא נזכר, או אפילו במזיד, היה עייף מאוד, אמר, אני הולך לישון, יקום יותר מאוחר, בסופו של דבר, קם בבוקר, אז מיד אחרי התפילה, יעשה הבדלה. אבל ההבדלה שהוא עושה, זה רק עם ברכת בורא פרי הגפן, וברכת המבדיל. אי אפשר לברך על הנר ועל הבשמים, רק במוצאי שבת. ביום ראשון הוא כבר לא יכול לברך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.